שופר של משיח, בעל הסולם. אין בני ישראל נגאלים, אלא אחר שהתגלה חוכמת הנסתר בשיעור גדול, והפצת החוכמה בהמון מכונה שופר, דוגמת השופר שקולו הולך עד למרחק המרובה, כן התפשט הד החוכמה בכל העולם, שאפילו האומות ישמעו ויודו כי יש חוכמת אלוקים בקרב ישראל. ותבין רמזים האלו שאין עניין השופר הזה רק גילוי חוכמת הנסתר בהמון גדול, שהוא תנאי מוקדם ומחויב לבוא בטרם הגאולה השלמה. אכן התחלת כל גדלות הוא מוכרח לקטנות מתחילה, ואין קול גדול אם לא תקדים אותו דממה, דקה. כי כן דרך שופר שקולו הולך וגדול, מפני שהדור ראוי לכך, שהוא הדור האחרון, העומד על סף הגאולה השלמה, ולפיכך הוא כדאי להתחלה של שמיעת קול שופרו של משיח, שהוא סוד גילוי נסתרות.